הוא חוזר של דונטה סמית, הולך חזק פנימה דונטה סמית, ובסופו של דבר גם כדור חוזר בהתקפה וגם ראה נקודות. שאף אחד לא רוצה לזרוק. כן, התופעה של חיפושים נרחבים אחרי השירותים כאן מוכרת, והנה דונטה סמית מאיר פה את הקהל עוד עיבוד כדור. לא יאומן. ודונטה סמית יסיים את זה בשתיים, דונטה מגיע לשש, והוא כבר מעל הממוצע הכללי שלו בשני המשחקים הראשונים. מה זה ממוצע? זה שני משחקים, הוא יהיה לו ממוצע של 15 נקודות, אתה יכול להיות רגוע. תנות לזריקת נוחה, והוא קלה אותה גם. הנה דונטה סמית. זריקה לא טובה, כדור של הפועל תל אביב אל קיצ'ן. דונטה סמית לשלוש. שמע, דונטה עם 9. מרגיש טוב מאוד. אמרנו כבר, המהלך... דונטה סמית שנכנס, הנה עכשיו כדור הולך ליניב, שילך לקו. אליהו ייכנס מחדש אחרי הרבה דקות על הספסל. איזה כדור, עבירה הייתה, נכון. מוביל ברייסי רייט אל דונטה סמית. אמרתי... שער 34-32. רגל. כדור של הפועל תל אביב. אגב, יצא פה בנס גולן גוד מכיוון שהיה... 3. הנה דונטה סמית. מגיב בשלשה משלו. 9 לדונטה סמית. הפועל ירושלים, האיש ששומר על לימונד ועושה עבודה מצוינת. דונטה סמית מריץ עכשיו ומתפרצת. הופה. יש סל, יש גם עבירה. 3 להפועל תל אביב. 6 דקות לסיום הרבע. ודונטה סמית עם 14 נקודות. שני שחקנים הלכו על ג'וזף ג'ונס במסירה כזאת למעלה. הוא מצא שם יוצא מהכלל לדונטה סמית עם הטבעה רביעית כבר במשחק. איזה שחקן. כן, דונטה סמית יעשה עוד בשתיים, אבל... הטבעה חמישית. קודם כל הוא מראה שגם לשמור הוא יודע. כי הוא היה פה מול רביב לימונד. ידיים ארוכות. לא מוותר על הכדור, רביב לימונד עשה בשכל שלא עשה פה עבירה. את האליופ הזה, ראינו את החולצה היפה של דני פרנקו. כן, לא עשה שום דבר עד עכשיו בראון, אבל עכשיו דונטה סמית... כן, הוא התעצבן מכיוון שהיו לו כבר... אפילו עבירה אחת. 3 של הפועל תל אביב. הנה דונטה סמית ל3. יא אללה. שטות וחוצפה, אבל השחקן הזה שחקן. 21 נקודות, 3 סלי 3 מ4 ניסיונות. כדור של לימונד. עוד אחת למתן. טוב, זה התחום שהוא חלש בו הערב. יש לו 4 נקודות מ8 ניסיונות בזריקות מן הקו. 10 נקודות עד עכשיו. דונטה סמית עם הכדור. 75-72. 3 דקות 44 לסיום המשחק. הנה איזה סל יפה. דונטה סמית לגרין. תראה, מה שמביא את הפועל תל אביב למשחק צמוד זה הגנה מאוד טובה ואגרסיבית, אבל קצת שם אותה עכשיו בבעיה של עבירות. גם בראון עם 3 עבירות, גם סקוור עם 3 עבירות, מתן נאור עם 3 עבירות, שולפרנד עם 3 עבירות, גולן גוט עם 4 עבירות. מצב של הפועל תל אביב כשנשארו 2.5 דקות לסוף. לא איי מבחינת העבירות, אבל עדיין יש מספיק זמן לשחק. 4-1 אגב בעבירות. הפועל תל אביב כבר עם 4 עבירות קבוצתיות, ירושלים עבירה 1 בלבד. נכון, 2 דקות 37. משחק נכנס לרגעי ההכרעה שלו. הכל צמוד, הכל אפשרי, הכל יכול לקרות. דונטה סמית לוהט היום. לימונד יוצא מן הכלל, סקוורר טוב, בכלל הפועל תל אביב עם תחת הדרכתו של קטש נמצאת כאן, נוכח. הנה שולברנד, לוקח את הזריקה, לא, משחרר לסקוורר. עכשיו לימונד. איזה טעות, היה חייב לזרוק. דונטה סמית הולך על סקוורר, אליהו לברייסי רייט, חופשי ברייסי ועושה את הנקודות. כדור להפועל ירושלים לדונטה סמית. מתן נאור השומר של הפועל תל אביב על דונטה סמית. הוא חייב ללכת לסל, הנה, הוציא את העבירה ממה? הדס, בבקשה. כן, זה גם לא מה שביקש קטש. קטש ביקש למשוך עוד קצת את השעון, ורק אחר כך לבצע עבירה, ושזה גם לא יהיה מתן נאור. שוויון 80, עוד אחת לדונטה, 3.9 לסיום המשחק הזה. בואו נראה את דונטה סמית, זורק את השנייה וקולע. 2 לדונטה סמית, 1 להפועל ירושלים. את הטיימאוט בפעם הקודמת. בירושלים, אני מזכיר לך, יש 3 עבירות לתת. זאת הייתה הפעם הראשונה של דונטה סמית.